המקצועיות שלנו, סיוון ולירון. אז בואו נזמין אותן לעשות צחוק מהמצע. למי מהילדים יש איקס מתחת למושב שלו? יש! בואי, כל הכבוד! אתה משתתפת בחידון. מה שמך חמודה? איך קוראים לך? אוקיי, נכון. יובל, כל הכבוד, יובל. אני גרה בתל אביב, אני למדת בבית ספר אלוני. יופי, יובל, אנחנו נתחיל בחידון. יובל, את צריכה לענות על 3 תשובות נכונות ואת זוכה. נכונה. שאלה ראשונה, למי כולם מחכים בערב פסח? לאוכל. אוקיי, זה בערך נכון. אוקיי, השלימי אותי. אחד מי יודע אחד? רגע, אני מחכים. אוקיי, יופי, תמשיכי. שני חברים יצאו לדרך בים בעבר. הם חצים בהם רכב עובר. אוקיי, תקבלי את התשובה חלקית, בסדר? אוקיי, יש לי חלקית. נעבור לשאלה הבאה. מי שבר את לוחות הברית? נו, באמת מי ששבר שיגיד זה לא יפה, תגידו לה. זה שייך למישהו. יובל? מה זה לא יודע, צילמת אותי עכשיו, אני לא עשיתי כלום, יש לו... לא משנה, שאלה הבאה, אוקיי? תתרכזי. מה שאל משה את פרעה לפני יציאת מצרים? רוצה מכות? אוקיי. שאלה אחרונה, אוקיי? צייני חיה שהייתה אחת ממכות מצרים. חיה אחת. את שואלת הרבה שאלות. אמרת הרבה? אמרת הרבה. את לא הגעת לצערנו ל3 תשובות נכונות, אבל לא נורא, את זוכה בפרס התנחומים שלנו. מוכנה? כן, יש לי תנחומים. זכיתי בתנחומים, אמא. את זוכה במצע שמורה.